ניצחתי! יאללה, נו, חלק לכם. בסדר, מחלק, מה אתה לחוץ? אני ככה קוראים אותך. טוב, גם אתה לא מוסלח במיוחד. לא סיפרתי לך עליכם אתמול. יואו, היה מדהים. נו, אז יאללה, ספרי לנו פרטים. טוב, אז ככה. נו, אז תגיד, מה עם חברה שלך? קול. בסדר, תודה. שוב שיקרת על גבי הפוקר? לא שיקרתי, רק לא סיפרתי. לא סיפרת, אה? כן, אנחנו מכירים את זה. מה אמרת? נו, אז מה עם חבר שלך? בסדר, אני יודעת. מה קרה? סתם, אני מרגישה חרא עם זה שלא אמרתי לו שאני כאן. אמרתי לו שאני עושה עבודה. קטנה, הולכים עם זה. זה לא נחשב שקר, פשוט לא סיפרת לו. יש לי קנטה. אין לי כלום. מה, אתה ממש גרוע? לא יודע מה יש לי היום. זה בגלל שאתה לא מפסיק לחשוב עליה. טוב, תקשיבו, הספיק לי, אני זוז הביתה. יאללה, ביי. ביי. יואו, כבר מה זה מאוחר. מה אכפת לך? גם ככה את עושה עבודה. לא יודעת, אני גם מה זה עייפה. מה, כבר תלכי? כן, איזה באסה איתך. מה אני אעשה? אני ממש עייפה. אז נראה לי שאני אלך. ביי. ביי. ביי, ביי. מה אתה עושה פה? אני בדרך הביתה, מה קורה? בסדר, איך היה בארוחה המשפחתית? בסדר, את יודעת, שאני תמיד חוזר משם איפה מדוכא, איך היה בעבודה? בסדר, כמעט ציינו. יאללה, זזנו. I said maybe you're gonna be the one that saves me. And after all, you're my wonderwall. I said maybe